פסיכיאטר דרום אפריקאי בשם דרק סמרפילד ב-2001 הגיע לקמבודיה על מנת לשכנע את הרופאים המקומיים להחדיר תרופות נוגדות דיכאון. התחיל לדבר איתם על התועלת של התרופות ומה זה יכול לעזור. שמעו הרופאים בסבלנות ואז אמרו לו, תקשיב, אנחנו לא צריכים תרופות כאלה. יש לנו כבר תרופות כאלה. הוא חשב, קנה צמחי מרפא, איזה מרקחת של רופא אליל. אמרו לו, לא, בוא נסביר לך על פי סיפור. עיקר אחד שעבד בשדות האורז אצלנו, בוקר אחד יצא לעבודה ובטעות דרך על מוקש נעל. מוקש נשאר עוד מהמלחמה עם ארצות הברית. הוא איבד את הרגל שלו בתאונה הזאת. סידרנו לו רגל תותבת, הוא ניסה לחזור לעבודה ולשילוב של מים בשדות האורז, והרגל התותבת גרמו לו כאבים נוראים. הוא הפסיק לעבוד, נשאר בבית, נשאב למיטה, לא רצה לאכול, איך אתה מכנה את זה? הוא נכנס לדיכאון. מה שעשינו? באנו אליו צוות מהכפר, ישבנו איתו, שמענו את הקשיים שלו, הבנו שהכאב שלו הוא הגיוני, הסכמנו איתו, ואז חשבנו ביחד מה אפשר לעשות. אחד החכמים הציע לקנות לו פרה. למה? שיעזוב את האורז, יתחיל לחלוב פרה, ימכור את החלב, וככה עשינו. המצב שלו השתפר, המצב רוח שלו התרומם, וככה אחרי חודש הוא חזר לשגרה רגילה. אתה רואה? לנו, אנחנו לא צריכים תרופות נגד דיכאון. פרה, זה התרופה. לא שאני נגד תרופות, לפעמים אין מנוס אולי מלקחת אותן. אבל אם היינו מגיעים לפסיכיאטר שלנו, והוא היה רושם לנו פרה כתרופה נגד דיכאון, מן הסתם לא היינו חוזרים אליו עוד פעם. היסוד הוא, מה שהרופאים הקמבודים הבינו, זה מה שהם הרבה מאוד רופאים אחרים יודעים, שיש צרכים לבן אדם. כמו שצרכים פיזיים, אני צריך אוכל, אני צריך שתייה, אני צריך אוויר צח, יש לנו גם צרכים רגשיים, נפשיים. כל אחד מאיתנו רוצה שיעריכו אותו, כל אחד רוצה להגיד שיש לו משמעות לחיים שלו. זה צרכים נפשיים, אנחנו צריכים לקבל את זה, ואם לא נקבל את זה, כמו שהגוף הפיזי נשבר או לא יכול לתפקד, גם הגוף הנפשי, הנפש שלנו, צריכה את זה. הרופאים הקמבודים ישבו איתו, דיברו איתו, הקשיבו לו, לא זלזלו בקושי שלו, שטויות, אחי, דפדף, הכל לטובה. זה נכון, זה אמיתי, אבל באותו רגע הוא היה צריך שמישהו יישב איתו, ירגיש שהוא בסדר, שהוא נורמלי לחלוטין, והוא עובר משהו, שאולי כל אחד אחר גם היה עובר, וביחד תקסו עצה. במקרה שלהם זה הפרה, במקרה שלכם, או שמי שסובב אתכם, תחשבו ביחד, שיהיה בהצלחה.